אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים. על גופתי המתה. תגיד ביי ביי לצ'וצ'ה שלך. צ'וצ'י. אופק לא! אתם לא תאמינו איפה רכשתי את הבאזה הזאת. ביד 2! אומייגאד, איך ידעתם? אני כל כך אוהב סופים מרגשים. אני עוד אחזור, שמעתם? אני עוד אחזור! אתם יכולים להמשיך. מזל טוב! מה יוש? אומייגאד, צ'וצ'ים שלי! מזל טוב. מה זה הקייטרינג הזה? זה מהעגלה ללא. והעסק קרס, מה הסיכוי? טוב, זה כבר מאוחר מדי. מה, למה מאוחר מדי? אתם יכולים למכור אותו. למכור אותו? בוודאי, אפשר למכור עסקים ביד 2, וככה תוכלו לקנות דירה חדשה דנדשה מקבלן. פשוט תיכנסו לאפליקציית יד 2, יש שם את מגוון הדירות הרחב בישראל. הזינו את פרטי האזור ואת כל מה שנחוץ לכם בסביבה, והכל נמצא באתר אחד. וואו, כן. ממש יודעת כל זה בעל פה. בטח, אני מרדימה ככה את העשייה. קיצקוץ, סוף טוב, הכל טוב. תיקנתי את היונדאי, עשיתי פחות צבע, הכל, ובמקום צ'ק לחתונה, אתם הולכים לקבל הנחה של 1,000 שקלים. אז זהו, היינו הכי בקטע של לקנות את שלך. וואו, אני כאילו לא אשקר לכם, הלשון עבר הזה לא טוב לי. כן, אז זהו, שפשוט נכנסנו לאפליקציית יד 2, ומצאנו שם רכב זהה לרכב שלך, עם אופציה למימון, שלא נראה, כאילו נכנסה בו משאית. אבל את נכנסת בו עם המשאית. סורי, אהובה. אהובה. תודה על הכל. אהובה. בני זון! לא, מאיה, לא! זה דופק את האלגוריתם.